שלום לכם. אין כמו כוס של נס קפה מגורען. לא כמו בוקר. כל יום ויום. ובמיוחד, אנחנו צריכים לסיים את הצנצנת כמה שיותר מהר. וכי מדוע ולמה? כי כשאנחנו פותחים צנצנת חדשה, הארומה מכה לנו באף. ניחוחות, ממש. כיף. אבל ככל שאנחנו צורכים יותר קפה, כלומר הצנצנת מתרוקנת, וכעבור זמן אנחנו מאבדים הארומה, הניחוחות כבר לא אותו דבר, ולקראת סיום הצנצנת, סליחה רגע, טעים, ולקראת סיום צנצנת, הקפה פשוט מעפן. אי לקח יותר מזאת, קניתי רתכת של שקיות ניילון, או מה שנקרא מכונת וקום, וזה מה שאני עושה. איך? קדימה לעבודה. לפני זה, יהיה נחמד מצדכם לעשות לייק, לצפות כמובן, להעיר באלף עין, לספר לחבר'ה, ולשתף. אז לעבודה. זה המכשיר. הגדולה בו, איך שנקרא לזה, זה שיש לו וקום עם נוזלים, לחוט, יבש, עטימה בלבד. וזה מה שאני צריך. פה פולסים וזה, זה לא חשוב. אני צריך את זה. יש לי כאן להב חיתוך, כמו בניילון נצמד. זו השקית שלי. אני אחתוך באורך הזה, תכף נבין למה. כן. אוקיי. נעשה כמה שקיות כאלה. זה אזור התפר. יש לנו פה מספר פסים, אנחנו נקבל שני פסי תפירה, נקרא לזה. זהו. ניתן לראות שיש פה שני פסי תפירה. ככה נתפור את השקיות האחרות. עכשיו, מפינה לפינה יש לי 26 סנטימטר, אז אני עושה כיסים של 5. 10, איפה אתה? 10 ועוד קצת. ו-15 ועוד טיפה. ו-20 ועוד חצי. וזהו. נעשה גם פה ונמתח קו. עכשיו, אני פשוט מסמן את אזור התפר שאני צריך לעשות. האמת שאחרי שעשיתי נקודות, אין לי בעיה לשים את זה על המכשיר ריתוך ולרתך בדיוק את הפס. העניין הוא שאחר כך אני רוצה גם לחתוך את השקיות, אז אני רוצה שיהיה לי קו ישר. אני מוציא את הגליל כי אני צריך לקדם את השקית, או קודם כל לקדם אותה ואחר כך, לא משנה, בכל מקרה. אני צריך לתפור, יש לי פה את הפס האמצעי שיקל עליי. זהו, אני מוריד כפתה, ומה שקיבלתי, קיבלתי תפר מדויק ויצר כיס אורך. זהו, יש לנו פה כיס מוכן, או כיסים מוכנים. אני אעשה את שאר השקיות, עוד שתי שקיות, ונתחיל למלא עד גובה מסוים, שזה יהיה בערך שתי כפות, שזה 4 כפיות. וכך נתפור, ושוב נמלא.
ראשון ראשון, ניקח את השקיות שהיו ראשונות בלחמה, כדי שתתקררנה. עכשיו, להכניס לפה קפה עם כפית או עם כף, לא נוח, אז עכשיו יותר נוח. אני לוקח כף של קפה. טוק, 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 טוק. זהו. כף אחת. כף אחת. כף דרושה. אחת. לקצר נעשה את כולם ככה. יותר נכון, אני צריך לעשות אחד אחד, כי אחרת אני מניח, וזה יכול להישפך. לא. עכשיו, נרקיד קצת את השקית. ואני מבצע פה תפר. ניתן לו קצת מרווח. עכשיו, התפר הוא לא עם וקום. לא רוצה וקום, לוקח זמן, אין לי עניין. זהו, תפור. עכשיו נמלא כאן. פה ייכנס כבר פחות קפה. לא משנה, זה גם לא משנה. העיקר להכניס את הקפה ולסגור אותו. עכשיו אני אוכל, בגלל שסימנתי, אוכל גם לחתוך בין הקווים, או בין אזורי התפר, אני אוכל לחתוך באמצע, וכך תהיה לי שקית אטומה. כמובן של השקית הזאת הוא נתן לנוח, כי היא עדיין חמה מהתפר. זהו, למעלה זה מנות אישיות. הרי לכם. מה שנותר, כמו שאמרתי, לחתוך. נעשה אחד עם וקום. זה פי שתיים זמן. זהו. כן, וקום חזק. האמת, במחשבה שנייה, למה לא כדאי לעשות וקום? הסיבה היא שאני צריך לבזבז קטע מאוד גדול. אם אני שם לתפר רגיל פה, אני לא יכול ליצור וקום כי הוא חייב לשבת כאן. אחרת לא יהיה לי וקום. אז אחרי זה אני זורק 5-6 סנטימטר של שקית שיקרה, או גליל, לא משנה. ואם זה מיותר, זה מיותר, אז פשוט לא לעשות את זה. אז זהו. אם אתם חותכים לא לחתוך על שיש, כשאתם פשוט עושים את קצה הלאו, בכל מקרה, כל פעם שאתם חותכים, כדאי לשבור את הקצה שעובדים איתו. וזה אומר שאתם פשוט מכסים טוב טוב, לא מסתכלים ושוברים לפי הקו. לא פה, אלא לפי הקו. כאן, לפי הקו הזה, לא הקו הזה. שלא ינתז לכם. טוב, נעשה הפוך שנוכל לראות. יפה. עכשיו, כמו שאמרתי, לפי הקו. מעולה. סיימנו לשחק. אבל אין לכם סכין יפנית, נו באמת. רק לחתוך לפי הקו, אחרי אנחנו פורצים את התפר. יפה, סיימנו הפעם באמת.